אנחנו כבר כמה שבועות במלחמה, ואנחנו חיים במתח, בעוצמת מתח מאוד גבוהה. אנחנו מושפעים מהסביבה, אנחנו מושפעים מהחדשות, ואני רוצה לתת כמה כלים שיעזרו לנו להירגע, להרפות. אז התרגיל הראשון שאני רוצה ללמד זה איך להיות במקום שלנו. ככל שנהיה במקום שלנו, נהיה מופעלים בתוך עצמנו ולא על ידי החוץ. להיות במקום שלנו זה תרגיל אנרגטי מאוד פשוט. יד אחת מתחת לטבור, יד שנייה תטייל בארבעה מקומות. המקום הראשון יהיה שתי אצבעות ואגודל מתחת לעצם הבריח, שתי אצבעות בין האף לשפה העליונה, שתי אצבעות בין השפה התחתונה לסנטר, וגב היד על עצם הזנב מאחור. בכל אחד מארבעת המקומות האלה אנחנו נשאף דרך האף וננשוף דרך הפה עד שנרוקן את הריאות מהאוויר. תרגיל שני שמייצב אותנו במקום הוא תרגיל, נקרא תרגיל מעלית. אנחנו רוצים לדחוף את כפות הרגליים, ממש לדחוס אותם אל תוך הקרקע, וכאילו לבלוע מטאטא, ולהתכופף רק מכוח, לכופף את הברכיים, אבל רק מכוח כפות הרגליים. ככה. דוחפים דרך כפות הרגליים למטה, אנחנו נשארים זקופים, ודוחפים חזרה למעלה לאט, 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 רק מכוח כפות הרגליים. אם אחרי זה נלך טיפה, אנחנו נוכל להרגיש כבדים יותר על האדמה. שני התרגילים האלה הם תרגילים של להיות על מקומי. מקווה שזה יעזור לכם לישון טוב יותר, להיות רגועים יותר, ולאסוף את עצמכם.